טוב, אז אנחנו נעסוק הפעם במשפט שאומר שאם יש לנו פונקציה F אינטגרבילית בקטע מסוים, אז גם הערך המוחלט שלה הוא אינטגרבילי בקטע הזה. ונראה עוד כמה דברים קטנים. אז אנחנו קודם כל נוכיח את המשפט הזה, שאם F אינטגרבילית בקטע, אז גם ערך מוחלט של F אינטגרבילי, ונזכור שההפך הוא לא נכון. כלומר, זה לא משפט אם ורק אם, כלומר, לא מתקיים שאם F ערך מוחלט אינטגרבילי, אז F אינטגרבילי, אלא רק שאם F אינטגרבילי, אז F ערך מוחלט אינטגרבילי. אוקיי, אז קודם כל, כדי להוכיח, אנחנו נגדיר מה שנקרא חלק חיובי. F פלוס זה החלק החיובי של F, ככה שזה מוגדר שה-F פלוס שווה לפונקציה כאשר הפונקציה גדולה שווה 0, והוא שווה 0 כש-F קטנה שווה 0. נגיד שלי את הפונקציה שהיא פונקציה ככה, אוקיי? אז F פלוס יהיה פשוט רק החלק החיובי, ובכל שאר המקומות יהיה 0. כלומר, רק החלק הזה, בכל שאר המקומות הוא יהיה 0. כן? בכל החלק השלילי הוא פשוט הפך להיות 0. החלק השלילי יוגדר בצורה, ברעיון דומה, רק עבור השלילים. כלומר, F מינוס יקבל Fx לכל Fx קטן שווה 0, ו-0 עבור כל F חיובי. אז הוא יהיה רק החלק השלילי, רק זה. טוב. אז נתחיל מלהוכיח כמה דברים. אנחנו נוכיח ש-F של X זה פשוט החיבור של F של החלק החיובי ועוד החלק השלילי. אז בכל חלק שבו Fx קטן שווה 0, אז F של X, בואו נעשה את זה פשוט גם. בכל חלק שבה F שלילית, אז F מינוס X מגדירה אותה. כלומר, שווה לה. בכל חלק שבה Fx חיובית, אז Fx פלוס שווה לה. וכל החלק שהיא שווה 0, שתיהן שוות לה. כלומר, אם נאחד את F פלוס ואת F מינוס, באמת נקבל את F של X. ואני לא אעבור על ההוכחה, זה סתם להסתעסק בדברים מעצבנים. אוקיי, עכשיו אנחנו רוצים להוכיח שערך מוחלט של F הוא שווה ל-F פלוס של X מינוס F של מינוס X. וזה שוב פעם אנחנו יכולים לראות מהציור, זה יותר נוח לדעתי. מה זה F ערך מוחלט של X? זה לקחת את כל החלקים החיוביים ואת כל החלקים השליליים להפוך. ולכן זה לקחת את F פלוס של X ואת מינוס F של מינוס X. להפוך אותם. אני מקווה שזה ברור. להוכיח את זה, שפשוט לכתוב את הדברים האלה. אוקיי, עכשיו נגיע למשהו זה. בואו נוכיח ש-F פלוס אינטגרבילית, ההוכחה ל-F מינוס דומה, ולכן לא נעבור עליה, אלא רק נעשה רק F פלוס. אנחנו רוצים להוכיח ש-F פלוס אינטגרבילית ב-A פסיק B. אז בואו נסתכל על חלוקה P של הקטע AB. את כל קטע בחלוקה נסמן בדלטה XI. מההגדרה של F פלוס, אנחנו יכולים לומר שהערך, כי הרי איך הגדרנו את F פלוס? רק את החלקים החיוביים, נכון? נגיד עבור הפונקציה הזאת, F פלוס זה פשוט רק החלקים החיוביים. אז מה אנחנו יכולים לומר? שאם מסתכלים על קטע, הסופרימום, או יותר נכון, כן, הסופרימום של הקטע שווה לסופרימום של F, והאינפימום, נגיד בקטע הזה, אז הסופרימום שווה, אבל האינפימום חייב להיות גדול שווה מהאינפימום של F. זה F פלוס, זה F. אם ככה, המרחק בין הסופרימום למינימום גדול שווה למרחק ב-F פלוס בין הסופרימום למינימום, בין הסופרימום לאינפימום בכל קטע, ולכן זה מתקיים. לכן אנחנו יכולים לדבר גם על הסכומים, ולהגיד שהסכומים העליונים והסכומים התחתונים, שהרי הם מוגדרים בעזרת המקסימום והמינימום בכל קטע, אז המרחק ביניהם יהיה גדול יותר במקרה של F מאשר של F פלוס. אוקיי, איפה אנחנו יודעים שהיא אינטגרבילית בקטע הזה? אם F אינטגרבילית בקטע הזה, אז לכל אפסילון גדול מ-0 קיימת חלוקה, ככה שהסכומים העליונים פחות הסכומים התחתונים בחלוקה הזאת קטנים מ-אפסילון. אוקיי, אבל אנחנו יודעים שלכל קטע הסכומים העליונים של F פלוס פחות הסכומים התחתונים של F פלוס הם בעצמם קטנים
מהסכומים העליונים והסכומים התחתונים בהפרש שלהם של F. לכן, אם זה קטן מ-Epsilon, בוודאי שזה יהיה קטן מ-Epsilon. כן? כי זה, הביטוי פה, של F קטן שווה לביטוי הזה של F פלוס. קטן שווה. אוקיי, אבל אם זה מתקיים, אז לכל Epsilon יש לנו איזו חלוקה, שעבורה הפרש הסכומים העליונים פחות התחתונים קטנים מ-Epsilon לכל Epsilon שניקח. מה המשמעות של זה? המשמעות של זה ש-F פלוס היא אינטגרבילית בקטע הזה. רעיון דומה יהיה ל-F מינוס ולכן לא נעבור. אז הוכחנו ש-F פלוס היא אינטגרבילית וגם F מינוס אינטגרבילית. עכשיו אנחנו יכולים להוכיח את המשפט הראשי שאומר לנו שאם F אינטגרבילית אפשר להסיק ש-F ערך מוחלט אינטגרבילי. אוקיי, אז הראינו ש-F ערך מוחלט זה F פלוס X מינוס F מינוס X. אבל F פלוס X ו-F מינוס X שתיהן אינטגרביליות. שוב פעם הוכחנו את זה עבור F פלוס של X ואמרנו שהוכחה דומה עבור F מינוס X. אז מה זה F ערך מוחלט של X? זה הפרש של שתי פונקציות שהן בהכרח אינטגרביליות כי הוכחנו את זה, ולכן F ערך מוחלט לפי ליניאריות, לפי משפט הליניאריות של אינטגרלים גם היא אינטגרבילית. אז הוכחנו ש-F ערך מוחלט אינטגרבילית. אוקיי, עכשיו אנחנו רוצים להתקדם ולהוכיח עוד משהו. אנחנו רוצים להוכיח שאם F אינטגרבילית בקטע סגור AB, ערך מוחלט של כל האינטגרל הזה קטן שווה מהערך המוחלט של אינטגרל של ערך קטן שווה מהאינטגרל של ערך מוחלט של F של X. אוקיי, אז אנחנו יודעים שלכל X בקטע הזה מתקיים ש F של X גדול שווה ממינוס ערך מוחלט של F של X קטן שווה מערך מוחלט של F של X. הגיוני? כן, אני מקווה שזה מספיק ברור בשביל שלא נצטרך להוכיח. עכשיו אנחנו יודעים ש-F אינטגרבילית. מזה אנחנו יכולים להסיק ממה שהוכחנו כרגע, שגם F ערך מוחלט אינטגרבילית. ולכן אנחנו יכולים לבצע אינטגרלים על כל הקטעים האלה. ואנחנו יודעים לפי משפט שהוכחנו כבר, שאם יש לנו פונקציות שמקיימות את הדבר הזה, אז גם האינטגרלים שלהם יקיימו את הסדר הזה. כלומר, אינטגרל של הביטוי הזה קטן שווה לאינטגרל של הביטוי הזה קטן שווה לאינטגרל של הביטוי הזה. ולכן הדבר הזה תופס. נוכל להוציא בצד שמאל את המינוס החוצה, נקבל את הביטוי הזה. אבל מה קיבלנו בעצם? קיבלנו פה שהאינטגרל של F של X קטן שווה מהאינטגרל של ערך מוחלט של F של X, וגדול שווה מהאינטגרל של מינוס אינטגרל של ערך מוחלט של F של X. כלומר, ביטוי מהצורה הזאת. אבל מה הביטוי מהצורה הזאת אומרת? נסתכל. אם יש לנו איזה ישר. נגיד פה נמצאת b, פה נמצא מינוס b, ואיפשהו נמצא a. a יכול להימצא פה, a יכול להימצא פה. בכל מקרה, הערך המוחלט של a הוא איפשהו בקטע הזה, כן? כי אנחנו יודעים ש-a קטן מ-b גדול ממינוס b. אז a איפשהו פה. לכן הערך המוחלט של a הוא גם איפשהו פה. או יותר נכון, איפשהו פה, בחלק החיובי. ובכל מקרה, הערך המוחלט של a, אנחנו יכולים לומר שהוא קטן מ-b. קטן שווה. אם כך, על פי אותו היגיון, נוכל להגיד שהערך המוחלט של כל הביטוי הזה קטן שווה מהביטוי הזה. שזה בדיוק זה. וזה בדיוק מה שרצינו להוכיח. שאם F אינטגרבילית, הערך המוחלט של כל האינטגרל קטן שווה מהערך המוחלט של האינטגרל של F של X. אוקיי. נעשה תרגיל אחרון, שהוא יהיה תרגיל נחמד. אנחנו נוכיח שאם יש לנו פונקציה f שאינטגרבילית בקטע מסוים, a, b, ויש לנו שני מספרים, שהם מספרים ממשיים, ואנחנו יודעים שמתקיים ש-f של x בעצם חסומה על ידיהם. חסומה מלמעלה על ידי m גדול, חסומה מלמטה על ידי m קטן. אנחנו רוצים להראות ש-m כפול b מינוס a קטן שווה לאינטגרל של f של x בקטע הזה, b ו-a, קטן שווה מ-m גדול b מינוס a. כדי לעשות את זה, נסתכל על הפונקציות, נגדיר. ש-g1x זה הפונקציה הקבועה m גדול, ו-g2x הפונקציה הקבועה m קטן. אנחנו יודעים ששניהם אינטגרביליות, למה? כי הן פונקציות קבועות. פונקציות קבועות, אפשר לומר שהן רציפות, אם הן רציפות, הן גם אינטגרביליות בקטע בו הן רציפות. אם ככה, אנחנו יכולים לשים את השוויון הזה, השוויון הזה, להחליף את ה-m קטן ב-g2, ולהחליף את ה-m גדול ב-g1, ולומר שמתקיים השוויון הזה. אי-שוויון הזה. אם ככה, לפי משפט שעוד הוכחנו, אם מתקיים אי שוויון הזה וכל הפונקציות האלה אינטגרביליות, אז
האינטגרל של זה קטן שווה לאינטגרל של זה קטן שווה לאינטגרל של זה, כלומר שומר על הסדר. כלומר מתקיים הדבר הזה. אבל מה זה אינטגרל של m קטן? אז נחליף את g2 ב-m קטן, נחליף את g1x ב-m גדול. מה זה אינטגרל של m קטן? זה פשוט mx באינטגרל מסוים, אז בין b ל-a, זאת אומרת mb מינוס a. מה זה אינטגרל של m גדול בקטע הזה? זה m גדול x, b מינוס a. ולכן אנחנו יכולים להחליף, אנחנו יכולים לחשב את האינטגרלים, וקיבלנו בדיוק למה שהיינו צריכים להוכיח. כלומר, שאם f חסומה על ידי שני מספרים ממשיים, אז האינטגרל שלה חסום בקטע הזה, על ידי המספר הזה כפול ההפרש אורך הקטע נגיד, גדול שווה מ-m קטן כפול אורך הקטע. אוקיי. אז הוכחנו משפט ועשינו כמה תרגילים, והמטרה הייתה לדבר על זה שאם f אינטגרבילית בקטע, אז גם f ערך מוחלט אינטגרבילי, ולזכור שלא קורה ההפך. אם f ערך מוחלט אינטגרבילי זה לא אומר ש-f אינטגרבילי, הוכחנו ואז עשינו עוד שתי שאלות. אני מקווה שזה היה ברור, ותודה רבה לכם. קרדיט כרגיל לא לי.